כאן, מחוץ למיון יד שרה בירושלים, נמדדות 4 מעלות. אבל עם הרוחות זה מרגיש כמו אפס. אנחנו ביד שרה דואגים שהדבר היחיד שאתם תדאגו לו זה בניית בובת שלג. לכל היתר אנחנו כבר דאגנו. תגברנו את הצוותים במיון הערב ודאגנו לכלי רכב שמותאמים לנסיעה בשלג, שיקחו ויחזירו אתכם במידת הצורך בבטחה. למי שזקוק להסעה לאחד מבתי החולים לטובת טיפול רפואי. גם המכוניות שלנו מוכנות לנסיעה בטוחה בכל מזג אוויר. כל 31 סניפי יד שרה בירושלים ובסביבתה ציודו במאות מחוללים ובלוני חמצן וציוד רפואי נוסף לטובת מי שזקוק להם. מוקד החירום הרפואי מתוגבר ברופאים ואחיות שזמינים עבור הפונים ומוודאים שאתם בטוחים בביתכם. אנו זמינים 24 שעות בכוכבית 6444 ומאחלים לכל תושבי ירושלים הרבה שלג ורק בריאות.